כתבתנו לענייני בריאות הילה אלרועי מספרת על החדר הראשון מסוגו בישראל. Alarm. Thermoflator. Insufflation pressure exceeds set point. הקול הסינתטי הזה אינו שייך לאחד המנתחים. את ההתראה הזאת על עלייה בלחץ התוך בטני מספקת מערכת ה-OR1, חדר ניתוח מדבר, הראשון מסוגו בישראל. Xenon 300. פרופסור ציון חגי, המנתח הראשי, פוקד על המערכת לתקן את הבעיה. Insufflation 15. הכל באמצעות פקודות קוליות, בלי להפריע למהלך הניתוח. זוהי מערכת שהיא שיא הטכנולוגיה בתחום חדרי הניתוח האנדוסקופיים, שהיא באה לעזור לבטיחות החולה בזמן הניתוח. עלות חדר הניתוח הזה, שבינתיים קיים רק במרכז הרפואי קפלן שברחובות, היא $200,000. Room light 1, room light 2. היא מורכבת בין היתר מחיישנים מתוחכמים שנמצאים על כלי הניתוח עצמם. הנתונים מועברים למסך שנמצא מול עיני המנתח ומאפשרים לו לפקח בצורה מושלמת על מהלך הניתוח. Image capture. במקרים שבהם המנתח זקוק לסיוע חיצוני, גם כאן ה-OR1 נחלץ לעזרתו. טלפון 2225. עשינו עכשיו ניתוח לאישה בת 42. אנחנו מוציאים לה את התפולה השמאלית. כן. ונחכה לתשובה סופית. מקובל עליך? מקובל מאוד עליי. 100%, תודה, ביי. היום מסתיים בהצלחה הניתוח הראשון ב-OR1, ולכל המודאגים המערכת מאוד מתוחכמת ויודעת לקבל החלטות, אבל המילה האחרונה היא עדיין של המנתח.